הערב בעובדה, הקומונה נחשפת. מי שמומן על ידי גורמים זרים, מי שניסה לבצע הפיכת משטר בשבט שמשון, מי שכופה על היתוק קשרים בין שכבות, הכל ייחשף כאן הערב. חומרים סודיים שהגיעו אלינו, אנחנו עם תחקיר מיוחד ומורחב, עם תיעודים בלעדיים. שיחה עם הפעיל הראשי ובהפגנה בכניסה לשבט שמשון. לראשונה מאז הקמת השבט הוכרז הקוד שועל פרוע, שהוכרז בפעם האחרונה בשבט לוטם עוד בתקופת רבים. הכל ייחשף כאן הערב בסרט התיעודי המיוחד שלנו עם הבמאי גלעד טוקטלי, רוני זינגר, סרטו של שני טל וניקיטה פטוב. כמובן, הכל תחת ארגון החדשש. ובכן, אני אילנה דיין אצטרף היום לתחקיר המורחב והמיוחד שלכם. אני שואל שהשתגע, זהו שם הסרט שלי, יחד עם ניקיטה פטוב וגלעד טוקטלי. מיד אנחנו איתכם לאחר הפסקת פרסומות. וכעת חשיפת הקומונה. הדר, יעלי, עמית, עמיתאי, יואב, הילאי ויעל. מי שנראים תמימים. מי שמתחזים הם מדריכים, אך מתחת למשיכה האמת היא כואבת וקשה. הם הגיעו לשבט שמשון בכדי לפורר אותו ולשסע את החניכים בו. מקור מודיעיני מדהימי בקיר מוסר לנו את הזהות הבדויה שעשו לעצמם. אמיתי הוא מדריך קורס ירדן ומדריך בשכבי גדר. עמית היא ראש גדוד ומדריכת ובנים. יעל היא מדריכת עזבי תחן כי היא ראש גדוד. הדר היא המרכזת של השבט. יעלי ראש גדיתך. יואב הוא מלווה צעירים והילי מדריך קורס. כמו כן הדר מלווה פעילים. ועמית ויעלי כמו כן מדריכות בשבט הדר. כעת חשיפה ראשונה בלעדית של הפגנות ואלימות בשבט שמשון. בתיעוד הבא רואים את פעילי החדשש פורצים לשטח שלהם, לשטח המקלט שנכבש באלימות על ידי הקומונה ומשתפי הפעולה שלהם מהשכפ"ג. רואים פה את פעילי החדשש הנחושים והאמיצים מגיעים למקלט כשהם במדים הרשמיים של החדשש, פורצים ומתעדים את פשעי המלחמה שמבצעת הקומונה יחד עם משתפי הפעולה. ומפה נשאלת השאלה מאיפה הם מפגינים ומתעמתים בצורה כל כך אמיצה. את התשובה קיבלנו מפגינים את פעולות ההתנגדות ממאבק משפחות החטופים. בתיעוד הבא רואים את פעילי החדשש ממשיכים להיות פריצה לכיוון המקלט ומתעדים את הפעילות שלהם. שלפתע משתפי פעולה אנסטסיה ניקנורוב ועדי סימנובסקי קורזות באלימות לפעילי החדשש לצאת. לאחר מכן עדי התקדמה לעבר פעילי החדשש, ואת זה רואים בתיעודים אחרים, ואיימה עליהם באלימות קשה. בעקבות זאת נזקקו חלק מהפעילים לטיפול פסיכולוגי למרות העמידות שלהם לצעקות וכדומה. וכעת סיקור הצעדה הגדולה לפארק אגמים. צעדה גדולה שהשתתפו בה כל חניכי קורס ירדן. בסרטון הבא רואים את פעילי החדשש וחניכי קורס ירדן בפארק אגמים בפעולת החשיפה של המדריכים, מתעמתים איתם, צועקים להם את מה שיושב להם על הלב. רואים את השלטים האלה שמעבירים את כל הכאב שלהם מהמצב בשבט ומהפחד, שאכן מתממש שהקומונה הזאת תגרום לנזק משמעותי לשבט. ועכשיו אני רוצה להעביר את השידור לחדשש שיציג סרטון בלעדי של שיחה עם מרגלים ומרגלות של הארגון בשפט. מה קרה? מה רציתי גאונים בנו זה? תסתכלי מה שמתי שם. אם עכשיו חלק מהשחבר בגוי שלך עומד לצעוק עליך? אני יודע, שמתי שם איזה שלט, תגידי לי, את רוצה לשבת השני? תשאל את השני מה לעשות איתו. איפה הוא?
אתה רוצה שאני אדרוש ממנו דברים בדברים? לא שאלה את השני. אבל אני מסתובב קופף. הנה, כן. יש שם, אני לא יודעת, אבל כאילו, אני לא יודעת את שיחה. זהו. שיהיה לכם לבריאות, ותראיתי שם את השלט, אז תגידי להם ביי. ביי. 19 בספטמבר. הקומונים מגיעים לביקור. לאחר מכן פעילי החדש החלו לשבש את היציאה מהשבט כשפתאום הם פונו באלימות יתר על המידה ונזקקו לטיפול רפואי. הנה התיעוד מהמקום. אתם רואים את האלימות, אתם רואים בשידור חי את האלימות. הבן אדם יש גבול בין הסתה לחופש הביטוי, הם עוברים פה גבול. ואנחנו לא ניתן למחנים אותי באלימות. רק תדברי ביניהם. מחנים אותי באלימות. מחנים אותי באלימות. בושה! בושה! אני רוצה את זה פה. אני רוצה את זה פה. אני שומר עליי. מה אני אמורה לצלם, אורלי? יאללה, אימאנה, אתה גם הולך? נגנב. יאללה. הנה החלק החשוב בתחקיר. האם הקומונה מפחדת מהחדל"ש? שיחה עם יושב ראש הארגון שיביא דוגמאות והוכחות. שלום לך. ניקיטה. האם אתה חושב שהקומונה מפחדת מהארגון שלך? כן, הקומונה מפחדת מאיתנו, אני יודע את זה. בעצם הם הפסיקו עם האיחורים, הם ממשיכים. בעצם שלראות פה, את נמצאת עכשיו במדף חשש, שהוא נמצא ברחוב סודי, אבל בעצם מפה, ישר מפה, אם אנחנו משאירים מבט, אנחנו רואים את דירת התמונה, כלומר אנחנו מצפים עליהם כל הזמן. בעצם היינו מבצעים פעולות התנגדות ולא בזמן פעולות שלנו, בזמן ימי עבודה, ימי ניקיון וסתם מפגשים של השכב"גים עם הקומונה במקלט. והחל מהשבוע הזה או שבוע שעבר, הכניסה לשבט סגורה תמיד. כלומר, אין לנו לכאורה את היכולת יותר להיכנס לשבט ולשבש להם את מה שהם לא עושים. אנחנו מצאנו כבר שיטות איך להיכנס, והחל מהשבוע הבא אנחנו נמשיך בפעולות האיתה. תודה רבה לך, אילנה. תודה. להתראות. מה שהיה צריך להוכיח הוכח. הקומונה פוגעת בזכויות החניכה. תודה רבה לניקיטה פטור. קורס ירדן, בלחדש אש. עד כאן. אילנה דיין.